שבעצם גן שלא נמצא או משהו כזה? אתה שמח? במקום שיהיו 20 גנים אחד אחרי השני, פשוט חסר עותק. אין דרך לראות אם זה משפיע או לא? אין שום דרך. שער עוד טיפה לראות אותו. בן זכר בריא כמו שור, חזק כמו דוב. פרמטרים שמעניינים הם מתקינים. יש. אבא, אופיר, יהיה לו פינות עוד מעט. כרגע אתם כאילו עולים לסיכון שהוא גבוה, כן? 20%, משהו כזה. 20%? חכי שנייה. מה זה אומר להיות נורמל או לא נורמל? אני אצטרך כל הזמן להיות בפחד וחרדה, איך הוא מסתדר. חיים עוברים בזמן שאני מתבאסים. זאת החלטה שאנחנו נצטרך לעשות.